לקראת מה אנחנו הולכים, בעזרת השם. כתוב מסרת סופרים, שלאחר חורבן בית המקדש, עם ישראל צריך נחמות. למה? כי בין הימים של החורבן לימים של התיקון, צריך באמצע נחמות. אומר הרמב״ם, לקרוא נחמות עד ראש השנה, ולסיים כך את השנה. זהו האופן. ולמה, איזה נחמות של ישעיה, שהיה הנביא, למה הן כפולות? סוס תסיס, נחמו נחמו, התעוררי התעוררי. בתשעה באב, אחרי כל החורבנות, שזה יום המועד לפורענות, מה שנקרא יום מר. איך אנחנו אומרים, על הר ציון ששמם, שואלים הלכו בו. אומר הנביא, כי מעוס מעשתנו, כביכול לא רוצה הקדוש ברוך הוא, עד מאוד, בלי נחמה, הנביא ירמיה. ואנחנו כביכול, כתוב למה נקרא שמם אנשי כנסת הגדולה, כי החזירו עטרה ליושנה. הם החזירו לנו את מה שירמיה, הרי ירמיה אמר, לא אמר נורא. איך? איך כתוב שם, שואלים לכו בו. איך הגויים מקרקרים בהיכלו, איפה מידת נורא? היום אתה שומע את בנט, את שקד, את איך קוראים להם שם, כל הפוררים, ליברמנים, שואלים אליך ובו. ואיפה הקדוש ברוך הוא נמצא? היום מנצחים בחירות על זה שהם הולכים נגד בורא עולם. גויים מקרקרים בהיכלו. מידת נורא לא קיימת. אתה רואה בתקשורת נמצאים כל רשעי העולם, מדברים. בונים בניינים, תילי תילים. אומר ירמיהו הנביא, אין מידת נורא בעולם. באו אנשי כנסת הגדולה והחזירו עטרה ליושנה ואמרו, הן הוראותיו. איך זה 70 אומות קמים עלינו ואנחנו עדיין קיימים. עצם זה שקמים עלינו ואנחנו קיימים, הקדוש ברוך הוא מגלה את מידת נורא עלינו עכשיו. זכות זה שאנחנו עדיין קיימים. שידברו, יגידו מה הם רוצים. אנחנו חיים וקיימים. אנחנו גודלים ותופחים. והם ראו את זה. חז"ל אומרים שהם ראו את נס פורים, וככה אומר המהרש"א, וירמיה לא ראה את זה. אתם יודעים, יום שישי היה כנס רבנים גדול פה בשכונה, בשמואל הנביא. באו כל רבני ירושלים, ראשי ישיבות, כל גדולי ישראל שגרים בירושלים באו לכנס, צעקו על התורה, צעקו על הגזרות שרוצים לעשות על עולם התורה, צעקו על זה. יום רביעי מחר יהיה גם כנס גדול. זה נס פורים, שלמרות שצועקים עלינו, הם קמו ונפלנו, אנחנו קמנו ונתעודד. אנחנו אדרבה, זה מהיר אותנו להתעורר. שאדם יתעורר, אומר רש"י, על הר ציון ששמם, על זה ידווה ליבנו. ועל שואלים שהלכו בו, על זה חשכו עינינו. ירמיהו מסיים, אתה השם לעולם תשב, כיסך לדור ודור. השכינה תמיד נשארה בבית המקדש. אתה השם לעולם תשב. אבל את העניין של שואלים הלכו בו, על זה ירמיהו אומר, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. לפי הנביאים, לפי ירמיה, כי מה עוש מעשתנו, קצבת לנו עד מאוד, אין תקווה, יש חורבן, אפילו תקווה אין. באו אנשי כנסת הגדולה ואמרו לו, תקנו לנו לקרוא את נחמות הנביאים של ישעיה, שזה יפתח לנו תקווה, ויפתח לנו נחמה. וזה אנחנו חייבים מהימים האלה, שבין תשעה באב לימים הנוראים, חייבים לבוא נחמות הנביאים. אתם יודעים איך אנחנו אומרים, כי עמך הסליחה למען תיוורא. תיוורא מלשון תתיירא, שיתגלה מידת נורא שלך בעולם. כי עמך הסליחה, אם אין סליחה אז לא יפחדו ממך. אם לא תבקש, לא נבקש ממך סליחה ונמליך אותך עלינו, אז לא יפחדו ממך העולם. כי עמך הסליחה למען תיוורא.
אתם יודעים למה נקרא יום כיפור יום סליחה? הימים נוראים האלה, למה נקראים ימי סליחה? נוראים לישון נורא, שאם לא מתגלית אצלך מידת נורא, אנחנו לא שווים כלום. איזה סליחה, לא צריכים ל... מי רוצה לחזור בתשובה כבר? אם הכל הלך לאיבוד, הכל הלך לאיבוד. אבל אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו כן רוצים סליחה. כן רוצים סליחה. וזה נחמות הנביאים שנותנות לנו אחרית ותקווה. לכן אלו, זה אחרית השנה. שזה ייתן לנו אחרית טובה, לא אחרית. וכתוב שם על בלעם, וגם אחריתו עדי עובד. אצלנו זה אחרית ותקווה. יש תקווה לפעולתך, נאום השם. לכן מגלה לנו את זה, שיש לנו תקווה, אחרית טובה, ואז נוכל לגמור את השנה כמו שצריך. איך אנחנו אומרים בפסוק, אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ויפי חמאס. לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים. קמו די עדי שקר, תראו איך הם מדברים עכשיו בבחירות. קמו עדי שקר, קמים עלינו, קמים עלינו. אומר רש"י, לולא האמנתי לראות, אם לא הייתי מאמין לראות בטוב השם בארץ חיים, הם היו מכלים אותי. אבל אני מאמין, יש לי תקווה. לולא אותיות אלול, אלול זה אמונה, אלול זה תקווה, תקווה טובה. בגלל שאני מאמין ויש לי תקווה טובה, אז זה למה שמדברים עדי שקר, זה לא שווה כלום. לא יצליחו עליי. לא יצליחו עליי. ועל זה נאמר, קווה אל השם חזק ואמץ סביבך. חז"ל אומרים, אם אחד יתפלל ולא נהנה, קווה אל השם ותמשיך להתפלל. חזק ואמץ סביבך, תמשיך להתפלל. אז אנחנו צריכים לדעת שהימים האלה, לפני הימים הנוראים, אלה ימים, אתם יודעים, הספרדים אומרים סליחות, אשכנזים תוקעים בשופר. זהו, זה מה שצריך לעשות. לקרוא את המזמור להשם אורי ואישי, זהו, זה מה שצריך לעשות. חז"ל מגלים לנו שבין ימי החורבן לימי התיקון, אתם יודעים, ימי החורבן זה כף בית ימים. ימי התיקון גם כף בית ימים. זה כנגד זה. בי"ז בתמוז חז"ל אומרים שהיה צריך להיות ראש השנה. למה? כי זה יום בריאת האדם היה צריך להיות, כי ביום הזה ניתנה התורה, הלוחות שאם היינו מקבלים את התורה כמו שצריך, היינו כבר זוכים להיות אדם ראשון קודם החטא, שאין מיתה. נראה אלוקים אתם ובני עליון כולכם, ולא היה מתקיים אכן כאדם תמותון. אם בי"ז בתמוז היינו מקבלים את הלוחות של משה רבנו הראשונות, היה מתבדלת גזירת המיתה. וזה בריאת האדם, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם לחיות לנצח. זה היה צריך להיות חג גדול, חג גדול היה צריך להיות. יום תשעה באב זה היה אמור להיות יום סליחה, יום של יובל. אם היינו מקבלים, שכמו שכלב יהושע אמרו, הארץ טובה מאוד מאוד, אם היינו ככה מקבלים מהמרגלים את המילים האלה, היינו נכנסים לארץ והיה נבנה בית המקדש. וזה היה יובל והיה בחינה של כל אחד חוזר למקומו. כל אחד יושב אל אחוזתו, אל מקומו. כבר היה מתגלה אצלנו ההערה של הגאולה כבר. בתשעה באב. במקום זה נהיה לנו יום מר. במקום יום של סליחה וכפרה של יובל, מועד של פורענות נהיה. באלול היה צריך להיכנס כבר לארץ, היינו צריכים להיות כבר אחרי הכניסה לארץ, וכבר היה צריך להיות בית המקדש בנוי, באלול. ככה אומרים חז"ל, זה היה צריך להיות חג סוכות. מה זה חג סוכות? שאנחנו שמחים עם הקדוש ברוך הוא, עם בית המקדש. ואז חז"ל אומרים שמבית אלול ועד כף בית תשרי היה צריך להיות שמחת תורה. היינו צריכים לספור 49 יום כמו שבשבועות, והיה בידו בכף בית תשרי חג שמחת תורה. עכשיו כל הדברים האלה הם עברו לתשרי, ירח האיתנים. כל המהלך שלה שהיה חורבן לכל המהלך הזה, יש את התיקון שלו בקצרה, בקטן, אבל בתשרי. וחז"ל אומרים במדרש שהקדוש ברוך הוא לא רצה להטריח אותנו מסוכות, שזה בט"ו בתשרי, 49 יום לספור את שמחת תורה, זה ימים כבר של גשמים, הוא לא רצה להטריח אותנו שנבוא בגשם לחוג את שמחת תורה. לכן הוא עשה את זה אחרי 8 ימים.
אבל זו הייתה התוכנית. אז היינו כבר צריכים להיות במקומות אחרים לגמרי. אתם יודעים, החז"ל אומרים שהוא לא רצה להטריח אותנו, למה? זה לא דרכי נועם. אתם יודעים, יש היום מפלגה, קוראים לה נועם. עכשיו הם, מה אני אוהב אצלם? אומרים את האמת, שהמדינה פה רוצה שלא יהיה הפרדה בין גברים לנשים, ולא יהיה זה, הם באמת אומרים את האמת, מה שאנחנו חושבים הם אומרים. אבל מה הבעיה שלהם? שהם לא יודעים שאנחנו בגלות. הלו, מה אתה אומר מה שנכון? אבל אנחנו בגלות, מה אתה רוצה לשנות את העולם? זה הבעיה של אנשים היום, שהם אומרים לך את האמת בפנים, אבל אנחנו בגלות, אנחנו תחת שליטה של רומא, של רומי, אנחנו תחת שליטה של אדום, אנחנו תחת שליטה של הערב רב, אנחנו בגלות, מה אתה הולך את זה לבחירות, מה אתה נורמלי? אם לא היינו בגלות, אז הכל טוב, הכל מצוין, אנחנו בגלות. זה הנחמה, זה הנחמה, שכל החגים עכשיו עוברים לתשרי, ועכשיו בשביל להגיע לשם אנחנו צריכים להגיע עם נחמות. אם יהיה לנו נחמה, קווה אל השם, יהיה תקווה, נגיע לראש שנה כמו שצריך. אבל אם אין נחמה, איך תגיע לראש שנה? איך תגיע? אומר הרמב״ם שבט"ו באב, הטעם שעושים בו יום טוב, שמחה, יש כמה טעמים. אומר הרמב״ם שהטעם הזה שהיה, שביום האחרון של תשעה באב הפסיקו למות. מתי מדבר. דרך אגב, סתם יש לי על זה וורד חזק. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא נשבע, חי אני נאום השם, שכל מי שהיה בחטא המרגלים, מ-20 עד 60, לא ייכנסו לארץ. נכון? חוץ מיהושע וכלב, כולם ימותו במדבר. נשבועה, חי נאום השם. אבל למעשה מה קרה? כל שנה, אומרים חז"ל, אומר הרמב"ם את זה גם פה בפירוש המשניות, שכל שנה בתשעה באב היו חופרים קברים, לא היה צריך לקנות בחברה קדישא קברים. זקן היום מי שמת והוא רוצה להיקבר באדמה, הוא צריך לשלם 60,000. 60,000. איזה טראומה זאת. בכל מקרה, אז האיש הזה, אז החבר'ה היו פותחים קברים, בתשעה באב הולכים לישון בקבר, וכל שנה היו מתים קרוב ל-20,000 איש. זה היה לפי החשבון, 40 שנה. כל שנה בין 20,000 ל-30,000 איש. היו מתים. ביום הרע הזה, תשעה באב. עכשיו תראו איזה יופי, בן אדם... עכשיו מה קרה? בשנה האחרונה חפרו ה-20,000 האחרונים קבר ולא מתו. קמו בבוקר, ראו רגיל, הם היו אחרונים, לא מתו. אמרו אולי הקדוש ברוך הוא טעה בתאריך, הלכו לישון עוד יום, קמו עוד בוקר, הלכו עוד יום, עד ט"ו באב, ראו ירח מלא ואז הבינו שהם לא טעו. אז שואלים, למה? החבר'ה האלה ניצלו, אחרי הקדוש ברוך הוא נשבע שכולם ימותו. למה הם ניצלו? אז אומרים, בגלל שכל שנה שהם היו חופרים קבר וזה, אתה יודע מה זה לחפור קבר, ללכת לישון בקבר? איזה קריאת שמע על המיטה, איזה וידוי, איזה תפילות, איזה צעקות. ולאף אחד לזה לא הועיל. למה להם זה כן הועיל, התפילה שלהם, והשאירה אותה בחיים? תראה, אפילו אתה מתפלל, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר עליך בשבועה, זה אתה יכול לבטל את זה. תראה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז למה שמעו להם, לתפילה שלהם ולתפילות של הקודמים לא שמעו? אתם יודעים למה? בגלל שהם התפללו מכל הלב. כל שנה ושנה אנשים התפללו, אבל הם ידעו, אולי זה לא אני, אולי זה הוא. אז התפילה לא הייתה מכל הלב. בשנה האחרונה, זהו, זה אני, אין מישהו אחר. אז זאת תפילה אמיתית. תפילה אמיתית, הקדוש ברוך הוא לוקח אותה באמת. בכל מקרה, אומר הרמב״ם שהם נשארו בחיים, תראו את הלשון שלו, אז בטחו בנפשם והאמינו בעצמם והרגישו בו רצון הבורא והשבת אפו וסילוק חמתו מהם, ולפיכך עשו אותו יום מועד לדורות. תראו מה הרמב״ם אומר, בטחו בנפשם
והאמינו בעצמם, לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים. איזה נחמה, איזה נחמה, תראו מה זה רמב״ם, איזה נחמה. איי, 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 אומר הרמב״ם, היום הזה הוא היום טוב של הנחמות, של התנחומים, זה יום של נחמות. חז"ל אומרים, בראש השנה, עם ישראל לא כמו אומה אחרת, שמי שיש לו משפט, מה הוא עושה? הולך, מתלבש כמו איזה מסכן, בא לשופט, רחם עליי. לא כן עם ישראל, מסתפרים, מתגלחים, יש ראיה שאפשר להתגלח כל השנה מפה, מביאים ראיה. מסתפרים, מתגלחים, אומר הירושלמי, ובוטחים, בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס. למה בטוחים, אה? בטחו בעצמם, בנפשם, האמינו בעצמם. אם יש נחמה ואתה מאמין, אז אתה בוטח שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נס. הוא בטוח יעשה לך נס. אבל צריך לפתוח, צריך אמונה. צריך אמונה. מי שלא מנוחם לא יגיע לראש שנה כמו שצריך. אומר דוד המלך, אל תתנני בנפש צרי, קמו בידי שקר, לולא האמנתי. בארץ חיים, צריך לשמוח, איך אתה יכול לשמוח? אוכלים, שמחים ושותים, איך אתה יכול לשמוח? אם אין לך ביטחון ואין לך אמונה, איך אתה יכול לשמוח? אתם יודעים, הליטאים בראש שנה, הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם, גם הספרדים ככה, מרגישים ככה, החסידים רגועים, למה הם סומכים על הרבה, הולכים לרבה, הרבה הוא מסדר את העניינים, בטוחים בעצמם, בטוחים בנפשם, הם הולכים לרבה. אפשר להגיע ולראות בטוב השם בארץ חיים, אם יודעים לפתוח, אתם יודעים יש היום עוצמה יהודית, גם הם, אומרים את האמת, אנחנו נלחם על זה, אנחנו נלחם על זה, אנחנו נשמור על הימין, ובאמת כוונה טובה יש להם. באמת, אני מכיר אותו קצת, את בן גביר, הוא נחמד מאוד, בא לפה להתפלל, וזה, באמת, איש צדיק, באמת. ישר, תמים. אבל יבוא אחד, יגיד, שמע, במי אני אבחר? בהם או בשס? יבוא אחד, אתה יודע, הוא רוצה תורה, רוצה יהדות, רוצה זה, במי אני אבחר? עד כדי כך, שזה אפילו גם עלה אצלי במחשבה אם לעשות את זה או לא. ואז אמרתי לעצמי, רגע, אבל לש"ס יש מאחוריהם את גדולי ישראל, יש מאחוריהם את משה רבנו, יש מאחוריהם את התורה, אז אין לי שאלה בכלל במי לבחור. תגיד את האמת כמה שאתה רוצה, אבל אם יש לך גדולי ישראל מאחוריך, אז אתה בדרך הנכונה. מה? לא, בסדר, אבל יש לנו גדולי ישראל שלנו. דעו לכם, ועד כדי כך בן אדם צריך להאמין, אפילו שהוא מוכן שיהיה באופוזיציה, אבל אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. אני בוטח בשם, ואני יודע שהשם יעשה נס. יודע שהשם יעשה נס. תהיה ישר כמה שאתה רוצה, אבל תדע לך, אתה בגלות. אתה בגלות, אתה צריך להתנהג כמו שאתה בגלות. לא כוחי ועוצם ידי, אנחנו צריכים להתנהג כשאנחנו בגלות. הייתי בחברון, בערב ראש חודש אלול. אז אני אפשר ללכת לאזור היהודי שם, לחזק אותם, להראות שאנחנו באים, וזה, וזה. יש שמירה חזקה בצבא באותו יום, אז אני מרשה לעצמי. אתה רואה שם ילדים, אתה רואה שם ילדים כאלה פרפוסים, בני שבע, נכנסים בתוך הערבים, האופניים, הזה, לא עושים חשבון לאף אחד. לא עושים חשבון לאף אחד. אני אומר לו, אלה, לאן אתה הולך? מה, אנחנו קנינו פה בית עכשיו, בתוך הערבים. אנחנו עכשיו קונים פה את כל הבתים. זה האמת. אבל מה, אתה בגלות? חכה, חכה. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. אתה תהיה עכשיו משה רבנו של הדור, אתה תחליט מה יהיה, לא אני אבחר ימינה, לא אני אבחר שמאלה. אה לא, חביבי, מה אתה... כל הנחמות הנביאים לא התנבאו אלא לימות המשיח. כל הנחמות.
רשי אומר, אם יקום נביא בקרבך, מאחיך עליו תשמור. רשי אומר, תמיד היו נביאים. משנחרב בית המקדש, אין נביאים. עכשיו רק נשאר האמונה. הנחמות שלהם. קווה אל השם, חזק ובצל. אל תדאג, קווה אליי. תחזיק בי, תאמין בי. אתה לא תפחד, תגיע גם ראש השנה בי פחד. לולא האמנתי. רשי אומר בתחילת שיר השירים, ישקני משיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. אתם יודעים, ראיתי אתמול גמרא, משהו לא קשור לפה, אבל יפה מאוד. כתוב על ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ברו. כתוב על, איך קוראים לו, על חזקיה, שבזמנו הגמרא בסנהדרין אומרת שהוא דקה חרב בית המדרש ואמר, מי שלא יבוא ללמוד תורה, נדקור אותו בחרב. כתוב בגמרא שמה שכל אותו דור למדו תורה שמה, ולא עניין אותם כלום, לא עניין אותם לא היין ולא היקב ולא העסקים ולא המלאכה. הם ממש היה להם שם משהו רק בשביל לחיות, כדי לחיות. הם החזיקו במלאכה רק כדי לחיות. חז"ל אומרים שהיה להם אפילו קרמים ולא אכפת להם, יקרים, היה יקר באותו זמן, ולא אכפת להם שהקרמים ילכו לאיבוד, אבל הם ישבו ללמוד. עד הקדוש ברוך הוא עשה להם כזה נס, שהוא הביא להם את כל סנחריב ואת כל החיילים שם, ואז הוא הרג את כולם, ואז אמר, אתם לומדים תורה, אתם לא עושים חשבון לפרנסה, עכשיו אני אתן לכם את כל השלל של כולם שם. אני אתן לך מה אתה דואג, לא האמנת, אני אתן לך הכל. תן לך הכל. זה פנים בפנים, אומר רשי, כי מנשיקות פיהו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פנים מול פנים את התורה, כמו דודים, כמו זה שעשוע. אומר רשי, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא להחזיר לנו את כל התורה כולה, יהיה עוד פעם מעמד הר סיני ועוד פעם קבלת התורה. זה הוא הולך לגלות לנו את זה. אתם יודעים על ידי מי? על ידי אליהו הנביא. למדנו את זה כבר שיעור שעבר. אבל לפני הכל צריכים, זקוקים לנחמות. בלי נחמה לא אפשר לזכות לאמונה. אתם יודעים, אנחנו לא יודעים מה יהיה אחרי הבחירות, לא יודעים מה יהיה. אלה קמים עלינו, עדי שקר האלה. איך קמים הם? נותנים להם כזה כוח. קמים עלינו. אבל אדם צריך להיות רגוע, גם אם קמים עליו. גם אם קמים עליך. אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, מה אתה דואג? מה אתה דואג? ישמדה מדעת. מה אתה דואג? אתם זוכרים, אני זוכר שהרב עובדיה פעם אמר על שם, על כל מי שחזר את גוש קטיף, קילל אותם שמה, שתבח שמו לעד, כללות נמרצות. ואחד לאחד כולם קיבל את המכה שלו, כל אחד קיבל את המכה שלו. ראשי ממשלות, נשיאים, כל מי שהשתתף באותו עניין, כולם קיבלו מכות, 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 מכות. לא היה אחד שלא קיבל את המכה שלו. מכות כואבות. ישבו בכלא, ואריאל שרון מה שקרה איתו, צמר, זה, והוא, וזה, ו... כולם קיבלו מכות. כללה אחת של צדיק. אז מה אתם חושבים, שאלה שקמים עכשיו לא יקבלו מכות? אה? מה אתם? אתה יודע, דוד המלך אומר, משנאיך השם אשנא. מקוטיך את קוטעת. אלה צריכים להגיד להם שחזרו בתשובה. שאל דוד המלך, שאל אותו מה הוא יעשה במצב כזה. אנחנו רק צריכים להתעורר, שהקדוש ברוך הוא מאיר אותנו. קום אורי השם כי בא עורך, כבוד השם עלייך נגלה. לפני שהקדוש ברוך הוא מגיע, תתנחם, תאמין בי. אל תפחד, תבוא בשמחה, אל תדאג, אני איתך. אל תדאג, אני איתך. אומר השפת אמת שבחודש אלול יש כמה רמזים. על זה אומרים די לחכימה ברמיזה. יש לו רמז כתוב, וכבודי לאחר לא אתן.
וכבודי לאחר לא תיתן, ראשי תיבות אלול, אלול. אומר הרב שבשבת הימים האלה, השבתות האלה הן שבתות מאוד גבוהות. זה שבתות של עלייה רוחנית, שאדם לומד תורה הוא מתעלה ברוחניות. למה? עשית רעך שאתה בא ללמוד תורה היא באה לקחת, אבל בשבת אין לה שליטה בשבתות האלה. הוא אומר, תראה איזה רמז, הוא אומר, וכבודי לאחר לא אתן, תיקח את האותיות של אלול, מה נשאר לך? נשאר לך את כל האותיות הנשארות, גימטריה שלהם 702, גימטריה יום שבת. שביום שבת אתה יכול להתעלות ואף אחד לא יכול לקחת לך את זה. אנחנו בדרך כלל בשבתות של אלו עייפים, ישנים. כל השבוע, סליחות וזה, לא... אבל צריכים לדעת שדווקא בשבתות האלה יש עלייה גבוהה מאוד. כמו שמביאים עוד רמז, אני לדודי ודודי לי, אומר הרב שבסוף זה יהודים, זה ארבע שבתות. ארבע יהודים, ארבע שבתות. שיש בהם עלייה רוחנית. לכן אנחנו אומרים, אבל לפני הכל צריכים לזכות לנחמה. צריכים לזכות לנחמה. ואנחנו באמת צריכים לדעת שהנחמה האמיתית שלנו, שיבוא משיח צדקנו ויגלה לנו את התורה. זה הנחמה שלנו. זה הנחמה. כל עוד אנחנו בגלות. עם כל הכבוד לכל מי שרוצה לעשות טוב וללכת ישר ולהיות צדיק. אבל חביבי, אתה בגלות. ואתה צריך לדעת את זה שאתה בגלות. עצם זה שאתה יודע שאתה בגלות, דבר נחמה גדולה. ככה אתה יכול להתמודד. כי קמו בידי שקר, בסדר, קמו. לא האמנתי, אם אני מאמין, אני לא דואג. מה הם יכולים לעשות לי? מה, גרסו את כל החרדים לצבא? אני עושה שיעור בכלא. אתם יודעים כמה אנשים חרדים יש שם בכלא, בשיעור שלי? אולי אחד. מתוך 30 חיילים, אולי אחד. גזירת הגיוס, גזירת הגיוס. עכשיו גזירת הגיוס, לא הולכים לבחור איזה כמה אלפי אנשים חרדים. לא הולכים לבחור בכלל. אנחנו עושים מרד. אתה עושה מרד, תראה מה עושים לנו, כמה עלינו. אנחנו חייבים לעשות השתדלות. חייבים לעשות השתדלות. חייבים לעשות השתדלות. ויש לנו הזדמנות טובה, למה אין עכשיו אחוז הצבעה גבוה? יכולים לעשות את שלנו. קבל השם, חזק, אנחנו עושים השתדלות, גדולי ישראל יוצאים בקריאה, אנחנו עושים השתדלות, מתעוררים. היה שם בעצרת, היה שם את הרב אהרון ירחי, שהוא לא מהמצביעים הגדולים של ש"ס. היה כל מיני אנשים שמבינים שעכשיו זה עץ סכנה, עץ צרה ליעקב. כי כל אפשרות אחרת, כל אפשרות אחרת זה שמרחם. זה אנשים שאין להם שום דבר עם יהדות, כלום. אתאיסטים, כופרים, רפורמים. זה אנשים, זה השיא של השיא של הזבל שיכול להיות, זה האנשים האלה. ואין להם שום דבר להציע, אין להם כלום, חוץ מלשנוא את הקדוש ברוך הוא. אין להם שום דבר, כלום. ומורידים אנשים ב... יש עליך כתב אישום, יש עליך זה. מה זה כתב אישום? מה, כתב אישום זהו, אתה הורג בן אדם? אתה עם כתב אישום אחד, הורג בן אדם. ככה התורה מסכימה להרוג אנשים? אתה חושד במישהו משהו, אתה הורג אותו? כל יום אתה משדר עליו תוכניות של להרוג בן אדם? עם זה אתה תצליח בחיים? הרי זה שקר. מי, כולם יודעים שזה שקר. מה אם על שתי עדים יקום דבר? מה אם שכל, היגיון? מה אנחנו חיים בלי היגיון? אין שכל? זורקים את השכל? חיים עושים מה שרוצים? נותנים במה לזימה וניאוף כל היום? היה בר מינן מצד בתל אביב, 3 שעות היה בטלוויזיה, 3 שעות. שידור חי. מה הילדים רואים? מה הבנות רואות? אין שכל, זרקו את השכל, כבר מזמן אין להם שכל. אני אומר לכם, מה שנפלו התאומים, מאותו יום, יש כזה בירור גדול שבורא עולם עושה, כזה בירור גדול,
יש לי חבר, הוא אומר לי, למדנו את זה בלקוטי מוהר"ן אתמול, איזה קטע. אז הוא אמר שהשיטה של החסידות, של רבי נחמן, זה שאתה צריך להיות תלוי גם בצדיק. אתה צריך שהצדיק גם יעזור לך. הוא עוזר לך לעלות גם. אתה לא יכול לבד. אם לבד אז זה קשה. הוא אומר, אבל השיטה של הליטאים, לא צריך צדיק, אתה תלמד, התורה לבד תראה לך את הדרך להגיע ולהתעלות וכל זה. זאת אומרת שיש אנשים שלא מתאים ללמוד כל היום תורה. נכון, ברור. יש בלבטים, עובדים, אבל הם מחוברים לבורא עולם, מחוברים לתורה, מחוברים לקדושה. אבל לא יכולים ללמוד כל היום תורה. אז הוא אומר שהדרך של רבי נחמן, שיש את הדרך הזאת היא גם, שאתה לא יכול ללמוד כל היום תורה, אבל בכל זאת אתה יכול לעלות. אבל הוא אומר, אבל היום העולם אומר שלא, בישיבות אומרים לא, עדיף תלמד כל היום תורה ולא תהיה חצי חצי. אומר לי למה? אומר לי כי הדור כל כך פרוץ, שאם אתה לא תלמד תורה כל היום, אז אתה תוכל להתקלקל כבר. כבר השיטה של להאמין בצדיק, וזה כבר לא מספיק. אבל אני אומר דבר כזה, את התמימות שלנו הספרדים לא ייקחו לעולם, לא יעזור כלום. אנחנו גם נעבוד, גם נלמד תורה, אבל אנחנו תמיד נהיה עם האמונה עם בורא עולם. תמיד נהיה עם האמונה עם בורא עולם. אנחנו רואים מולנו את הרב עובדיה יוסף, מה שהוא אומר אנחנו עושים. הוא בשמיים עכשיו מסתכל עלינו, מה הוא אומר לנו עכשיו? מה יגיד לנו לעשות? תהיו נאמנים לי, מה? אני למעלה בשמיים, אני פועל, אל תדאגו. זה האמונה, האמונה גם בצדיקים, לא רק שאני מאמין בבורא עולם ואני עושה מה אני רוצה, לא. בורא עולם ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. בורא עולם נתן לנו את הצדיקים בדור שלנו, שאנחנו נהיה איתם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.